פרק 4, שלב התשאול, הכי קריטי בשיחה. אז לאחר שיצרנו רושם חיובי וכימיה עם הלקוח שלנו, אנחנו עוברים לשלב התשאול. אחד החלקים החשובים ביותר במכירה הוא התשאול. כאשר אנחנו מתשאלים נכון ובצורה מדויקת את הלקוח שלנו, אנחנו מקבלים את המידע הקריטי ביותר להשלמת העסקה. אחת הטעויות שאנחנו רואים שוב ושוב אצל בעלי עסקים, היא שהם מרגישים צורך לדבר ולהסביר ללקוח כמה המוצר שלהם יכול לעזור לו, עוד לפני שהם מתשאלים ומאפיינים את הבעיות והכאבים שהוא משתוקק לפתור. אז על מנת למכור בהצלחה, אנחנו חייבים להבין את הצורך האמיתי של הלקוח שלנו דרך תשאול מדויק. הכל תלוי שיחה, מוצר או שירות. אני נותן לכם דוגמאות לשאלות שיכולות לגעת בצורה מדויקת בצרכי הלקוח שלכם. המטרה היא לשלב את זה בצורה נכונה בשיחה. מקווה שלא שכחתם שבצד השני זה החבר הכי טוב שלכם, ובדיוק פתחתם איתו מערכת יחסים. המטרה היא לעזור לו, כי אתם יודעים שהמוצר שלכם יכול לעזור לו. אז מה בדיוק הכאב או הבעיה שלו? לשם תכוונו את השאלות. דוגמאות לשאלות כמו, מה האתגר העסקי שלך? מה הבעיה שהיית רוצה לפתור? מה היית רוצה לשפר, לשנות? מה מונע ממך להגיע לשם? אילו צעדים נקטת עד היום כדי להתמודד עם האתגר הזה? מה עובד טוב עם מה שאתה עושה היום? ומה מחייב שינוי? מה הם לוחות הזמנים? אחת הדוגמאות שאני יכול לתת לכם היא על חברה מצוינת לייעוץ משכנתאות בתל אביב שהגיעה אלינו. הלקוחות שעבדו איתם היו מרוצים עד הגג מהתוצאות שקיבלו, אבל זה לא הגדיל להם את המחירות בשורה התחתונה. כשהתחלנו לעבוד איתם, הם סגרו בממוצע בין 3-5 לקוחות בחודש. הם היו משקיעים המון כסף בשיווק ולא היו מצליחים לסגור יותר מזה. כשניתחנו את תהליך המכירה שלהם, הבנו שהם לא מתשאלים נכון את הלקוחות ולא מייצגים להם את התועלות שלהם בצורה נכונה. זיהינו שהם לא מדברים על הצורך של הלקוח לקנות את הבית. עד כמה זה דחוף לו? עד כמה הוא צריך את העסקה הספציפית הזו? ולמה דווקא עכשיו? וכתוצאה מכך, הם היו מעדיפים לסגור עם חברת ייעוץ אחרת. אחרי שלימדנו אותם איך לתשאל נכון, ולהבין את הצורך האמיתי של הלקוחות שלהם, הכל נעשה פשוט יותר. הלקוחות התחברו אליהם יותר, ותהליך המחירה נעשה קל הרבה יותר. בנוסף, לימדנו אותם לדבר על התועלות שהם מייצרים במקום לדבר על יתרונות. לפני התהליך בוויסט הם דיברו על צוות מקצועי, שירות, אמינות. זיהינו שהם לא מדברים על התועלות שהם מביאים ועל הערך שהם מייצרים. לימדנו אותם לדבר עם הלקוחות על כמה כסף וזמן הם יחסכו אם יבחרו דווקא בהם. ואיך המקצועיות שלהם וההיכרות העמוקה שלהם, הגופים המממנים, מאפשרת להם להשיג ריביות מצוינות. התוצאות שלהם היו יוצאות מן הכלל. בתוך פחות משלושה חודשים הם שילשו את המחירות שלהם, הגדילו את הצוות שלהם ועברו משרד גדול יותר. כחלק מהדרכת המכירות בוויסט, אנחנו לומדים איך לאפיין את הצורך האמיתי של הלקוח במוצר ובשירות שלנו, ומהי הדרך הטובה ביותר בשבילו לקבל אותו. כלומר, מה המוצר או השירות הטוב ביותר עבורו? מה חשוב לו להשיג בזה? ומה עם הפרטים הקטנים שחשובים לו, שאולי הוא אפילו הוא לא מבטא במילים? כדי לעשות זאת בהצלחה, עלינו לבוא מאמפתיה, לשאול את השאלות האלו, ולהקשיב לתשובות של הלקוח. לבוא ממקום נקי, ולהיות בהקשבה אקטיבית, ולהבין את הצורך שלו, ואיך אנחנו יכולים לעזור לו בצורה הטובה ביותר. אני אתן לכם דוגמה לתשאול מהעסק שלי, ואיך אני מאפיין את הצורך האמיתי שלהם. ניקח לדוגמה בחורה שרוצה להגיע לחיתוף בזמן הקצר ביותר. השאלה הראשונה שאני אשאל היא, מה המטרות שלך? אני רוצה להוריד 10 קילו תוך 3 חודשים. ואז אני עונה לה, מה חשוב לך בזה? אני רוצה עד הקיץ לשים את הביקיני החדש שלי. את מתאמנת כיום? לא. רק בדרך לאוטובוס. כמה פעמים בשבוע את מסוגלת להשקיע בעצמך כדי לקבל את התוצאות האלו? אני פנויה יומיים בשבוע, בשעות הערב, שאר הימים אני בלימודים. אז מה אני מבין מזה בעצם? אני מבין מזה שזה קשור כנראה לתחושות ביטחון עצמי, שהיא תרגיש טוב עם עצמה. אני גם מבין בכמה זמן היא רוצה להשיג את זה. אני מבין שהיא לא ממש פעילה כיום, ואני מבין שאני צריך בפעמיים בשבוע האלה לתת לה אימונים רציניים ומשטר תזונה כדי שהיא תגיע ליעד. אחרת זה לא יקרה והיא לא תהיה מרוצה. חברים, זאת בדיוק הסיבה למה עסקים משקיעים בשיווק במוצר מצוין ולא מבינים למה הוא לא נמכר. בואו נוודא שתהיו מ10% שכן עושים את זה. זה הזמן שאתם מתחילים לעבוד. תורידו את הדף המצורף. קחו עת ותכינו בבקשה 5-7 שאלות שיכולות לעזור לכם במחירה הבאה שלכם. במהלך הפרקים הבאים נלמד איך לשפר אותם ולקחת אותם לרמה הבאה. ואיך אנחנו מחברים את כל זה לתסריט מחירה.